כן, יום אחד לפני הרבה הרבה מאוד שנים, וזה סיפור אמיתי למרות שהוא מתחיל כמו אגדה, יצאו מיפו חמישה רוכבים. שמותיהם יואל מוישה סלומון, זרח ברנט, שטמפר, גוטמן ודוקטור מזרקי, רופא יווני. השנה הייתה 1878. ארבעת החברים היהודיים לקחו איתם את הרופא כדי שיבדוק את המקום אשר בו רצו להתיישב ויראה אם הוא בכלל מתאים למושב בני אדם. משהגיעו למקום, כפר ערבי בשם אומלבס, מקורות הירקון, הסתכל הדוקטור היווני מסביב ואמר, אפילו האוויר נודף פה ריח מוות. שלושה מהחברים והרופא עזבו את המקום בבהלה. יואל מוישה סלומון נשאר. בבוקר לך, בשנת הלך, את בציר הענבים, יצאו מיפו על סוסים, חמשת הרוכבים, שטמפר בא, וגוטמן בא, וזרח באבנט, ויואל מוישה סלומון, עם חרב באבנט, איתם רחב, מזרקי, הדוקטור הכסוף, באורך הירקון הרוע, שר מקנה אסוף. לנו מאמץ אין חנו, בלביצות ומסבך, ועל גבעה קטנה טיפסו לראות את הסביבה. אמר להם מזרקי, אחרי שעה קצרה, איני שומע ציפורים, וזה סימן נורא. אם ציפורים אינה נראות, המוות פה מולך, כדאי לצאת מפה מהר, הנה אני הולך. קפץ הדוקטור על סוסו, כי חס על בריאותו, והרעים שלושתם פנו לשוב לעיר איתו. אמר אז יואל סלומון ושתי עיניו עוזות, אני נשאר הלילה פה על הגבעה הזאת. והוא נשאר על הגבעה ובין חצות לאור, פתאום צמחו לסלומון כנפיים של ציפור. לאן הוא אף, לאן פרח, אין איש אשר ידע. אולי היה זה רק חלום, אולי רק אגדה. אך שהבוקר שוב עלה מעבר להרים, העמק הארור נמלא ציוט של ציפורים. ויש אומרים כי עד היום לאורך הירקון הציפורים שרות על יואל מוישה סלומון. בוקר לך, בשנת תרלך, את קציר הענבים, יצאו מיפו על סוסים חמשת הרוכבים, שטמפר בא וגוטמן בא וזרח ברנט ויואל מוישה סלומון עם חרב באבנט, איתם רחב מזרקי הדוקטור הכסוף, לאורך הירקון הרוח שר בקנה הסוף, ליד